ליל ההילולה של רבי מאיר בעל הנס, למרות שיש מפקפקים בזמן הזה, כן, יש לזה בשדה חמד, מובן שם שאלות למה קבעו את הזמן הפטירה שלו, את ההילולה שלו בזמן הזה, אבל כן, אז יש כל מיני טעמים. אנחנו נרצה טיפה לעסוק בגדלותו של רבי מאיר. רבי מאיר היה בכיר התלמידים של רבי עקיבא. רבי עקיבא העריך אותו מאוד, 5 תלמידים היו לו לרבי עקיבא, רבי מאיר, הוא נמנה ראשון, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה בר אילאי, רבי אלעזר בן שמוע ורבי יוסי בן חלפתא. אלה גדולי התנאים שבעצם אפשר להגיד שכל המשניים מלאה מהם, ועל זה אמרו שהכל אליבא דרבי עקיבא, הכל יצא מרבי עקיבא. רבי מאיר הוא היחיד, שתשימו לב, שלא מציינים את שם אביו, וכולם מציינים את שם האב, נכון? רבי יהודה בר אילאי, רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר בן שמוע, רבי יוסף בן חלפתא, ובאמת על פי הגמרא בגיטין נ"ו, הגמרא אומרת שהוא יצא מנירון קיסר, נירון קיסר, כן, שבא וניסה לכבוש את ירושלים, כן, אז הוא עשה שם כל מיני סימני מזלות, ירח עצים לכל מיני כיוונים, הכל נפל לירושלים, ואז הוא ראה איזה נער ואמר לו, פסוק לי פסוקך, והנער אמר, ונתתי נקמתי באדום ביד עמי ישראל. אז הוא הבין שהטילו עליו כאילו משמיים להחריב את בית המקדש, אבל הוא יחטוף על זה. אז לכן הוא הלך והתגייר, וממנו יצא רבי מאיר. רבי מאיר, גמרא במסכת גיטין אומרת, שרבי מאיר, לא רבי מאיר שמו, גמרא סליחה, בעירובין י"ג אומרת, לא רבי מאיר שמו, אלא רבי נהוראי שמו. ולמה נקרא שמו רבי מאיר? שהיה מאיר עיני חכמים בתורה. העניין הזה של האור הוא מאוד מיוחד אצל רבי מאיר. גם אם נקרא לו מאיר וגם אם נקרא לו נהוראי, זה קשור לאור. נכון? מאיר עיני חכמים בתורה, ונהוראי מנהיר עיני חכמים. מנהיר עיני חכמים משמעות מבאר להם כל מיני דברים. ואתם יודעים מה היה המקצוע שלו של רבי מאיר? הוא לא התפרנס מלימוד תורה, אלא המקצוע שלו היה, הוא היה סופר, הוא היה לבלר, כן? לבלר, והגמרא מספרת, כן? שהוא אומר, כשבאתי אצל רבי ישמעאל, אמר לי, בני, מה מלאכתך? אמרתי לו, לבלר אני, כן? לבלר הכוונה סופר, סופר הכוונה סופר סתם. אמר לי, בני, הווה זהיר במלאכתך, שמלאכתך מלאכת שמיים היא, כן? שמה אתה מחסר אות אחת, או מייתר אות אחת, נמצאת ומחריב את העולם כולו. כן, אז בפשטות אפשר להגיד, שאם אתה מחסר אותיות, ואנשים עתיקים מהספר שלך, הרי אתה מחריב את העולם, כיוון כל ספרי תורה יהיו פסולים, ואנשים מברכים ברכות לבטלה וכו' וכו'. אפשר להגיד גם, שכמו שאמר הארי הקדוש על אביו של רבי חיים ויטל, שהיה סופר, רבי יוסף ויטל, הוא היה סופר, הוא אמר שחצי מהעולם עומד על התפילין שהוא כותב. זאת אומרת שאתה כותב כמו שצריך, בכוונה, ספרי תורה, תפילין, מזוזות, העולם עומד על זה. אז זה מה שהוא אמר לו, נמצאת ומחריב את העולם כולו. וידוע, יש איזה מדרש מאוד מאוד מעניין, מדרש שאומר בראשית רבה, שבתורתו של רבי מאיר היו 2 שינויים. כן? שינוי אחד, כתוב שמה, וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. אז בתורתו של רבי מאיר כתוב, לא טוב מאוד, אלא טוב מות. כאילו שהמוות הוא טוב. ועוד כתוב שמה, יש פסוק, ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו כותנות עור, וילבישם. בתורתו של רבי מאיר כתוב, ויעש השם אלוקים, כן, כותנות אור באלף, וילבישם. כולם שואלים, הספר תורה של רבי מאיר פסול? הרי לפני רגע מה אמרנו? לפני רגע אמרנו שרבי מאיר היה לבלר, שרבי ישמעאל הזהיר אותו
שלא יחסר אות אחד, לא יחסר אות אחד המשמעות, גם שלא ישנה אותיות. אז איך זה בספר תורה יש פה כזה שינוי? מסבירים שבאמת לא היה שינוי בספר תורה, כן? בספר תורה היה כתוב, והנה טוב מאוד. בספר תורה כתוב, ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו כותנות עור בעין. אלא מהו עניין של רבי מאיר? רבי מאיר הוא מאיר עיני חכמים. זאת אומרת, כשאתה מסתכל, כן, על המציאות שהקדוש ברוך הוא עשה, נכון? אז אתה אומר לעצמך, כמה אדם יכול להיות תקוע בעולם הזה? להיות תקוע בעולם הזה, בעולם הגשמי, העולם שנגמר וכו'. רבי מאיר מסתכל, הוא אומר, אל תדאג, הדבר הזה ישתנה. איך הדבר הזה ישתנה? אתה תעבור לעולם יותר רוחני. המיטה מביאה את האדם לעולם יותר רוחני, מתקנת לו את הגוף וכו'. אז הסתכלות פנימית, ועוד יותר מזה, כשאתה אומר כותנות עור בעין, איזה מילה זה מזכיר עור? עור, נכון? עור זה כמו עיוור. זאת אומרת, מה אתה מסתכל על בן אדם, מה אתה רואה אצלו? אתה רואה אצלו רק אור, כאילו אין בו כלום. הוא אומר, אל תסתכל ככה על האדם. תסתכל כותנות אור, כל אחד ואחד, נברא בצלם אלוקים. תחפש את האור שיש בתוכו, כן? אל תסתכל על הצורה החיצונית שלו. ברגע שאתה מסתכל על הצורה החיצונית שלו, אז הוא נראה לך כמו אור של בעלי חיים. כן? הקדוש ברוך הוא באמת עשה לאדם כותנות אור, אבל זה התפקיד של האדם לחפש את האור בתוך האור. כן? וזה היה רבי מאיר. רבי מאיר שהיה מאיר עיני חכמים בתורה. ולכן באמת יש מחלוקת בקידושין דף למדו בין רבי יהודה לבין רבי מאיר. האם כשישראל חוטאים הם נקראים בנים או לא נקראים בנים? רבי יהודה אומר שהם לא נקראים בנים, כן? ברגע שהם חוטאים. רבי מאיר אומר אף על פי שהם חוטאים הם נקראים בנים. כיוון שהמעלה המיוחדת של רבי מאיר שהוא יודע לחדור, כן, לחדור לעומק ולהבין שמי שעומד מולו, כן, יש בו חלק אלוקא ממעל, כן? וכמו שאומר אחד מגדולי החוזה מלובלין, הוא אמר פעם איזו אמירה מאוד מאוד עמוקה וחריפה. הוא אמר, הלוואי שהייתי אוהב את הצדיק ביותר בישראל, כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע ביותר בישראל. למה? בנים אתם להשם אלוקיכם. וכל הקלקולים שיש זה קלקולים זמניים. זה קלקולים שאתה מסיר אותם, אתה מוצא לפנים את האור. אז יש מעלה מיוחדת גם בזמן הזה, להדליק נר לרבי מאיר. הרב מרדכי אליהו תיקן גם שהדליקו נר לרבי יהודה בר אילאי, כיוון שהתקופה הזאת תקופה של תלמידי רבי עקיבא. אבל אלה התלמידים, 5 התלמידים, אחרי שנפטרו כל ה-24,000, כמו שהגמרא אומרת ביבמות ס"ב, 12,000 זוגות היו לו לרבי עקיבא, 5 האלה הקימו את התורה מחדש. הם היו חכמי הדרום, ויש סגולה מיוחדת. סגולה מיוחדת לזכות במעלות שלהם, במיוחד במעלה של רבי מאיר, כן? להסתכל על המציאות באור מאוד מאוד מיוחד. זכותם תגן עלינו כל ישראל, אמן.